היי, שלום. יש לי בעיה, אני חדש בעבודה, והחבר'ה מהמשרד הזמינו אותי לערב גברים בדיסקוטק, והאמת היא שאני די חנון. הבנתי את זה כבר כשאמרת דיסקוטק. לך לבר, הכל יהיה בסדר. המקום בדרך אליך. תודה רבה. אוי, זה האוטובוס שלי. נכון? חבר'ה, תכירו, זה הבחור החדש מהנהלת חשבונות. מה קורה, איתן? איזה מקום גזעי פה, אה? מלא שפות. חשבתם אולי, בא לכם ככה בינה קולדה? מה? התכוונתי, מה המצב? איתן, המשקיע הרגיל שלך. תודה. לחיים. לחיים. רוני לא יכניס היום גול. בארבעה משחקים שהוא לא מבקיע. איך הוא לא פתח עם סקולס? למה הוא לא פתח עם סקולס? נבדל, שופט! זה נבדל פסיבי, הוא בכלל לא נגע בכדור. זה נבדל פסיבי, הוא בכלל לא נגע בכדור. תקשיבו לו, הוא גאון כדורגל. תודה. עודד מכנס. עודד מכנס. לא אתה, לא אתה. תשמע, איתן אחי, לא ידענו שאתה כזה גבר. האמת, הזמנו אותך רק מתוך נימוס. מה, רסמי היה לך, דיברו במשרד שאתה, מה זה חננה? זה חננה, ראית איך הוא הוציא 5 מספרי טלפון. טוב, אז שבוע באותו מקום? שבוע באותו מקום. הלאה. בואי נה. כן, אה? אתה בא? לא, לא, אני נשאר, יש לי פה כמה עניינים ככה לסדר. איזה שורה. אז מה, בנות? בואות לזרום איתי לקפולסקי?